תודה עמית, שלום לכולם, אני ניר, אני ה-CTO וקו-פאונדר של בלווין, ובאתי היום לספר לכם איך אמזון עזרה לבלווין וללקוחות של בלווין להתמודד עם משבר הקורונה. אז כמה מילים על בלווין, אנחנו בעצם בונים את הדור הבא של בנקאות לעסקים קטנים בארצות הברית, בנקאות ושירותים פיננסיים שמיועדים ספציפית לעסקים קטנים. בלווין נוסדה ב-2013, אנחנו היום סדר גודל של 400 איש, ממוקמים בחמישה משרדים ברחבי העולם, כשמרכז הפיתוח העיקרי שלנו הוא בישראל, במגדלי אלון בתל אביב, שם יש מעל 100 אנשים טכנולוגיים, במגוון רחב של דיסציפלינות טכנולוגיות. עד היום גייסנו ממשקיעים 250 מיליון דולר. הוצאנו לשוק שישה מוצרים, והיום אני אתמקד במוצר אחד ספציפי. והצלחנו להלוות לעסקים קטנים בארצות הברית למעלה מ-9 ביליון דולר. שוק העסקים הקטנים ובינוניים בארצות הברית הוא שוק ענק, שוק שלפי הערכות שונות יש בו בין 30 מיליון ל-50 מיליון עסקים קטנים. זה שוק שגם כל הזמן מתחדש, עסקים נסגרים, עסקים נפתחים. השוק מבחינת רבניו מגלגל 90 ומעלה ביליון דולר בשנה. באמת שוק מאוד מאוד גדול עם המון opportunities. וזה שוק שבצורה מסורתית הבנקים הגדולים מזניחים אותו, פחות ממוקדים, אני חושב די דומה כמו מה שקורה בארץ בעסקים הקטנים, יותר מעניין אותם עסקים גדולים, enterprises, עסקים שהם מבוססים, וזה באמת מייצר opportunities לחברות פינטק כמונו לבוא ולבנות פתרונות שמיועדים לעסקים קטנים ובינוניים. אז אנחנו בעצם מהיום שהקמנו הצענו לעסקים קטנים ובינוניים סוגים שונים של הלוואות, אם זה מימון חשבוניות, invoice factoring או invoice financing, הלוואות חד פעמיות כגון term loan, קווי אשראי, business line of credit, שירותי תשלומים כמו bill pay, שירותי בנקאות כמו business checking accounts שכללו כרטיסי דביט וצ'קים. והיינו באמת בסנופה מאוד מאוד גדולה, ואז מה שקרה הפנדמיק, הקורונה, שהכתה די חזק בשוק האמריקאי, ואנחנו בעצם התגייסנו לעזור לסגמנט שאותו אנחנו משרתים, שנפגע בצורה מאוד מאוד משמעותית. הממשל האמריקאי, האמת שהממשל האמריקאי הקודם של טראמפ ב-2020, בעצם בנה תוכנית שנקראתה קרז, שהקציבו לה 650 ביליון דולר לעזור לשוק האמריקאי, מתוך זה כמה מאות עבור עסקים ועסקים קטנים, ואנחנו ספציפית השתתפנו בחלק מהתוכנית שנקרא PPP, שזה ראשי תיבות של Paycheck Protection Program, שבעצם בא לתת הלוואות מגובות ממשלה לעסקים קטנים, כנגד זה שבאמת יש להם עובדים והם היו in business ב-2019 ובתחילת 2020, ולהמשיך לתמוך בהם בתקופת המשבר. אז אני אגיע בהמשך לאיך אמזון עזרה לנו, אבל רק קצת מספרים מבחינת החלק שלנו של ההשתתפות בתוכנית הזאת ב-2020. אז בעצם עזרנו למעל 155 אלף עסקים קטנים, הצלחנו לתמוך בהם ולעזור להם לשמור על מעל 470 אלף עובדים. סך הכל כמות הכסף שבעזרתנו הצלחנו להעביר לעסקים הקטנים מעל 4.5 ביליון דולר, כשההלוואה הממוצעת הייתה קצת מתחת ל-20 אלף דולר. מה שזה אומר, שהצלחנו באמת להגיע לעסקים הקטנים, באמת לעסקים שנפגעו בצורה משמעותית. ההלוואות שלנו היו קטנות, היו הרבה הלוואות,
הצלחנו להגיע לאזורים יותר נידחים בארצות הברית, ובעצם המשכנו לממש את החזון שלנו לעזור לעסקים קטנים בארצות הברית. והסקייל והמגוון של העסקים היה מכל האינדסטריז, כמו שאתם רואים בשקף הזה, מכל ארצות הברית, חלקם עסקים שהם יותר טכנולוגיים, חלקם פחות טכנולוגיים, באמת סקייל ודייברסיטי מאוד מאוד גבוה בשווקים שלהם עזרנו ולעסקים שנתנו את המימון במסגרת ה-PPP. לפני שאני אעבור לספר קצת איך אמזון עזרה לנו בתוכנית הזאת, אני כן שווה לציין שיש עכשיו מה שנקרא PPP 2021, תוכנית שעוד פעם נחתמה בימיו האחרונים של טראמפ, נמשכת החל מינואר, אמורה להסתיים בסוף מאי, שבו עוד פעם הממשל הקצה קרוב ל-300 ביליון דולר לעסקים קטנים ובינוניים בארצות הברית, וגם בחלק הזה של התוכנית אנחנו משתתפים, ובעצם מה שאני אספר עכשיו רלוונטי גם לשירות שאנחנו נותנים ממש בימים אלו בארצות הברית. אז בעצם היה לנו כמה אתגרים בעצם כשהתוכנית הזאת יצאה לפועל. קודם כל, ברגע שהיא אושרה, היינו צריכים להגיב מאוד מאוד מהר כדי לבנות אונבורדינג ותהליך שלם שבו עסק קטן יכול להגיש את הבקשה להלוואה. חלק משמעותי מהאונבורדינג הזה היה לאסוף פרטים ומסמכים מבעל העסק, לבדוק שהעסק הוא לא פרוד, שהמסמכים הם באמת המסמכים שצריך, שהנתונים שם נכונים בשביל שההלוואה תאושר. אז ה-time to market היה ממש תוך שבועיים שלושה, כמובן שהרבה מאוד שחקני פינטק ובנקים רצו להשתתף בתוכנית. והאתגר השני בעצם היה הסקייל. כמו שראיתם, יש עשרות מיליוני עסקים קטנים, זה באמת סקייל אדיר של דימנד שצפינו שיקרה, ובעצם היינו חייבים לבנות את הפתרון הזה כדי שהוא יעמוד בסקייל של הדרישות של העסקים הקטנים. וחלק גדול מהבעיה העסקית שהיינו צריכים להתמודד איתה זה באמת מה אנחנו עושים עם כל המסמכים, עם כל ה-PDFים האלה שהעסקים מעלים לפלטפורמה שלנו. חלקם דיווחים על מזכורות, חלקם על תשלומי מס, חלקם על מסמכי התאגדות, מגוון רחב של מסמכים, ואנחנו בעצם היינו צריכים בצורה אוטומטית להוציא משם את האינפורמציה, לשמור אותה בצורה שבה האלגוריתמיקה שלנו והמשין לרנינג שבנינו יודע לטפל בה, כדי לוודא האם אנחנו צריכים מסמכים נוספים, האם הבקשה היא fraudulent, או האם אפשר להגיש אותה, ובאמת היא תאושר על ידי ה-SBA, שזה בעצם הגוף האמריקאי שאישר את הבקשות. ובאמת בשביל לבנות מערכת שמטפלת במסמכים, OCR מסורתי לא היה מספיק, ואנחנו פנינו ל-AWS, וביחד איתם התחלנו להשתמש בשירות שנקרא Textract, שאני מניח ש... עוד יורחב עליו בנפרד, וזה בעצם השירות שאפשר לנו כחלק מתהליך האונבורדינג לטפל גם בבקשות במהירות, כי אתם יכולים לנחש שהעסקים היו מאוד מאוד לחוצים לתת את המסמכים ומהר מהר לקבל איזשהו פידבק שההלוואה שלהם תאושר, גם לדייק בסכום של ההלוואה, האם מגיע לעסק בכלל הלוואה, וגם לטפל בעומס של הבקשות שקיבלנו. ובאמת טקסטראקט היווה חלק מאוד מאוד משמעותי בבנייה של השירות שלנו. כמה פרטים טכניים בעצם על התהליך, אני יודע שלא כולם פה אולי מכירים את כל השירותים של AWS, אבל בגדול איך שזה עבד היה bucket S3, מקום שבו אליו שמרנו את המסמכים, תהליך אוטומטי שבעצם לקח כל קובץ שנשמר שם, העביר אותו לטקסטראק, טקסטראק בצורה אוטומטית בעצם הוציאה את כל השדות הרלוונטיים שאנחנו היינו צריכים לתוך המסמכים האלה, והחזירה את זה לנו בתור קובץ דיגיטלי בפורמט של JSON.
על כל קובץ כזה של תוצאה, אנחנו בעצם התחלנו תהליך נוסף שבו הוא בעצם לקח את הנתונים, בהנחה שהאקסטרקשן של המידע היה מוצלח, שמר אותם בדאטאבייס, וככה התהליך הבקשה של הלקוח המשיך. במקרה שהיה בעיה, אז או שבמקרים מסוימים הצלחנו לפתור את הבעיה והעברנו את הקובץ עוד פעם דרך התהליך הזה של טקסטרק, או שבאחוזים מאוד מאוד קטנים העברנו את זה לסוג של manual review. כל התהליך הזה שאתם רואים פה בשקף היה ממש מפתח ליכולת שלנו לשרת את ה-155,000 לקוחות שהזכרתי מקודם בצורה שהיא גם סקיילבל וגם מהירה. קיבלנו המון המון פידבקים חיוביים מהשוק על על השירות שלנו ועל ועל האיכות שלו, וזה בעצם גם נתן לנו את הקונפידנס להשתתף גם בסיבוב הנוכחי, ואין ספק שזה היה הצלחה אדירה גם מבחינתנו וגם מבחינת השיתוף פעולה עם אמזון לגבי התוכנית של ה-PPP. אז זה הסיפור שלי, זה מה שרציתי לספר לכם היום בקצרה. תודה על ההזדמנות לבוא ולדבר איתכם, ואני מקווה שתמשיכו וליהנות מהסשנים האחרים. תודה.